חיים. בוא נדבר, מה שהפגיש אותנו רגע בתור נושא? ניקיון. ניקיון. נראה לי יש לך, הרבה, יש לך ידע. יש לי ים. יש לך ידע. זה לא הרבה, יש לי הרבה, גם באומנות יש צריך, יש חלק מניקיון שזה אומנות, ממש אומנות. איזה? סופר אומנות. נכון. ריהוט עתיק, כאילו לנקות ריהוט עתיק, לנקות, זה ניקיון. ויש חדרה, יש פיצולים, פרחים, אריות, כל מיני חיות, כל מיני טפסים, כל מיני ירק, כל מיני כתרים, כל מיני כימורים, כל מיני דברים שהם בזוויות מאוד חדות. אם אתה לא יודע ממש לנקות את זה, אל תיגע. למה אתה תהרוס? זה הכל. כאילו, למדתי פה, למדתי בגרמניה, למדתי בכל מיני מקומות. כאילו, אתה הולך לאנשים שאתה מסתובבים ועושים את זה, ואתה יושב ומסתכל. איך אתה באמת קודם שהיית בברלין? הייתי בברלין כמה שנים, הייתי נשוי שם. זה היה לפני הרבה שנים, הרבה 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 שנים. הייתי בגיל 24, היום אני 64. אז כברת דרך לא. כן. דור וחצי. אני יודע, העיקר שאנחנו עוד חיים ובריאים, זה מה שחשוב. השאר, השאר באמת, כאילו, לא... זה שלי, זה שלך, מה? לא, לא, שום דבר לא שלי, הכל שלך. לא, איזה... הכוס, לא שמנו סוכר, לא שמנו כלום. כמו שהבאת, הנחת את זה, זה ככה נשאר. מה שתשים לך, תשים לי. סבבה. היינמרק, מה היום זה אירו, נכון? היום בברלין זה אירו. כן. היית מרקים. אני רק מרקים, רק מרקים. אתה רואה עוד אנשים, יש אנשים שהם מסכימים את זה. התעסקתי במרקים. אני התפקיד שלי יהיה לחבר ניקיון. כן. מה הכי חשוב בניקיון? אם מדברים על ניקיון שנייה, אני מדבר על זה מגובה, אתה יודע, זה תחום חדש בשבילי, אני לומד אותו, אני תלמיד, יעני. ואני לומד כאן איך מעצמי את זה, יש לי הרבה מה ללמוד, אני רציני. יש לך קודם כל את הטופס, טופס ניקיון. טופס ניקיון זה אומר שאתה מפריד כל דבר בנפרד, מה אתה עושה? פאנלים, רצפה, חלונות, מעקות, מקרצף, מקרצף חרסינה, מקרצף תנורים, כל דבר זה... לפרט מראש את ה... כן, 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 כן. חייב לפרט הכל, א', ב', ג', ד'. עכשיו, חומר לנרוסטה, יש חומר, קודם כל משפשף נרוסטה, אחרי זה מייבש נרוסטה, אחרי זה אתה מבריק את הנרוסטה. אתה מבין, יש לזה דרגות. עכשיו, יש לך גם כן, על כל מה שאתה עושה בכלל, אתה עושה גם ביטוח. הכל מה שאתה עושה בעולם הניקיון, זה אתה צריך כאילו למגן את עצמך כמו כדור. רק זה ש-360 מעלות, סגור. ששום דבר לא יקרה לך. וחוקית, בדיוק. הכי טוב בניקיון, הכי טוב לעשות את זה חוקי. קשה מאוד, כאילו ללכת לעשות פרטי. פרטי אתה מסתבר בקטנה. ואם יש קבוצה שהם בלי שום קשר אליך, אתה מוסר וזה פרטי שאתה מכיר וממש, זה משהו אחר. בחוץ לארץ זה למשל לא העזתי. לא העזתי ללכת, לא ימין או לא שמאל, הלכתי רק ישר. אוקיי. כן, כאילו הלכתי בדרך הישר, אמרתי, וואלה, לא היה לי כלום שם. רק להבין, גם בברלין זה היה חברות בברלין? בברלין, כן. מדהים, אתה יודע שאני בא בברלין עכשיו? כן, אמרת לי, אמרת לי. עיר מדהימה, אבל אז היא הייתה ממש מדהימה. שמעתי. היום, עזוב. קולקלת, לא? כן, אני לא, עם קולקלת אחושרמוטה היום, קולקלת. קולקלת זה לא מילה. אם אז היה בית זונות עדין, היום זה כולם בני זונות שם. כאילו הם נהיו המערבים לגמרי. לגמרי, לגמרי. לא מעניין אותם, לא רואים אותך מסנטימטר. אז הם היו תמימים ונאיבים וסבבה היה איתם. היית מרגיש כמו בבית. כמו משפחה יותר נכון. דרך הקטע מוזר, אני נחתתי ברלין כולה... כשעברתי לשם, ב-2012. לא ידעתי כלום על זה. 2012 זה גם מוקדם. וכשלפני שנחתתי, אמרתי לעצמי, וואלה, זה המשפחה וזה נסיתם. אני לא יודע איך יבוא לי. יכול להיות אני נמצא פה 3 ימים וחותך. כאילו, לא יודע, משהו יבוא לי לא טוב, השפה, מה זה. כאילו, הייתי מוכן גם להכי רע. נחתי שם, ולא יש לי בבית, אחי. זה היה חוויה מוזרה לאללה. האנשים שם, בכלל, הם לא גרמנים.
הם כאילו מדברים גרמנית, הכל גרמנית, אבל החיים שלהם רחוק מלהיות גרמני. חלק וחלק, תלוי בשכונה. עוד פעם, זהו, עזוב את הפרברים, זה כמו פה, שאתה עולה למעברה לשעבר. לא, אל תגזים, אני לא אומר, קרויצברג, מעברה, יש שם אזורים של ממש, פנדאו, נאו-נאצים. כן. הלו, כן, אני יודע, מכיר. לא, במלא פשוט סחים, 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 גרמנים, סחים לגמרי. כן, הם ממש, הם ממש קלירים לגמרי. כן, אלו שקיצוניים. כבר שהם פה קלירים, יש במוח, תזכור שאנחנו מצולמים, בסדר? נשמע שלי, הכל בסדר, אני לא מגלגל כלום. לא, גם אני, אתה יודע, נראה לי גם הכל נרגע פה, אני הייתי... אני יש לי חברים פה מעבר לרחוב כאן, סבבה. אין לי קטע, אין לי התנגדות לאף אחד. כל אחד יעשה מה בא לו. למה, אני לא אוהב את ה... מה? לא זה תמיון, מה זה? אתה רואה פה הכל. מה אתה, אותי ואותך? לא, קצור את הילה. לפעמים הנגן מתחיל עיכוב לעצבון בגיל הזה אחר. אם אתה מנגן לפעמים שעות, אתה עצמך ואחרי זה אתה אוכל. מנגן? כן. מה מנגן? אני מנגן קלאסי, אקוסטי. חשמלית, לא הבאתי אותה. הייתי באירופה, לא הבאתי אותה, חזרה לי פה. גיטרה? כן, אהבתי, היה לי פעם הרבה. היום, אתה יודע, בגלל שעברתי ממקום למקום, ממקום למקום, אז אתה יודע, אתה לא לוקח איתך. המשאיר אחריך, בגב שלך, גם בגדים, גם המון דברים, גם מכוניות, גם... אתה לא, אין, מה אתה עושה עם זה? אני לא כאילו סס על רכושניות, אני סס על יותר ליהנות מהקטע. היה, יאללה, נגמר, הלך, נביא חדש, אתה מבין? זאת אומרת... גם, לא יודע, מיקס, מבחינתי זה מיקס. אין בזה שום דבר ש... יש לך פילטרים רגילים? איזה מבאס זה? וואו. זה כאילו כמו כאב שיניים, אתה מכיר את זה? כן. בדיוק. לא, אתה יודע, זה בדרך כלל, בגלל שאני מתאמן, זה לא קורה לי. אבל זה מערכת העצבים פה. זה כאילו... זה לא רגיל, זה משהו הזוי לגמרי, כאילו עושה לי מפריע, מציק לי. בוא נקרא לזה ככה, כשאתה... אני עושה ספורט שזה לא שייך לגמישות, ויש, כן, הכל זה, אני עושה הכל. בגמישות, צוואר, כתפיים, פולוברים, קדימה, אחורה, עיניים, פה, חניכיים, אף, אוזניים, הכל, הכל. אפילו, כאילו... חימום וגם כן מתיחות וריפוע. זה הרע, אתה מרפא, כאילו אומרים, מכווץ ומרפא. אז בכל מערכת הגוף אתה צריך כאילו לדעת לכווץ ולהרפות נכון. ולפעמים זה עובד בשילוב עם לחיצות. לחיצות של אצבעות. בנקודות שאנחנו לא נוגעים בהן כל יום, לא מתעסקים איתן בכלל. אתה מדבר על פלקסולוגיה? רפלקסולוגיה? לא, זה משהו אישי שלך. אוקיי. הפנימי שלך, זה נקרא הפנימי שלך. התמרת המתח לחיוניות. התמרת מתח יומיומי לחיוניות שאתה, אם אתה עושה את התרגילים האלו, כן, סתם דומה, אני אומר, אני פה מאפרה פורמלית עדיין. לא, סבבה, סבבה. אפשר לקחת כוס פלסטיק או איזה קערית משהו, לשים בה קצת מים וזהו, יש לך מאפרה. ברור, אותו
גם בלי הזה, אבל זה צריכים מיד לנקות. כן, למה זה, שזה נשאר, זה נהיה מגעיל. כמו בנק, שאנשים משאירים אותו הרבה זמן. אוקיי, דבר ראשון אמרת, אם אני אגיד לך מה אני שמעתי, תקן אותי אם אני, כאילו איך זה עבר אצלי את הפילטרים וזה, קודם כל תיאום ציפיות. כשאתה אומר רשימה, לדעת הכל, להיות מכוסה 360 וזה, אני, אפשר, כן. אני שואל, אפשר גם להגיד, זה עם הלקוח, עם הקליינט, תיאום ציפיות, מה אתה מצפה שיקרה, מה אני יכול להציע. אוקיי, נכון. נכון? כן, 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 כמובן. אבל חתום, סגור, אני שלא התבלבלויות אחרי זה, למה? לא, כי... ברור, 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 גם כן שאתה עושה, קודם כל, כל הבסיס הוא אצלך. אתה אחראי, אתה איש ביטוח, אתה עושה את הדברים הנכונים, אתה עושה שלא יקרה פשלות, אתה אחראי על הכל, אחי. זאת אומרת, אתה מעסיק אנשים שהם צריכים להיות באחראיות מלאה תחתיך. סבבה, אני מדבר על עצמי קודם כל. זאת אומרת, אבל האחריות היא מחומרים אל חומרים. אם אתה לוקח חומר, הולך לנקות חומר, זאת אומרת, אתה צריך לדעת מה נכון בדיוק לעשות עם החומר הזה. אתה לא יכול לעשות משהו שהוא נוגד את החומר הזה, כן. אבל אתה תעשה נזק. כן. על זה אני מדבר לך. כל דבר הוא לגופו. אתה לא תלר, תגיד, אני אנסה את זה על זה. אתה לא יכול. פה, בגלל שזה חומר של אנשים, ואתה מקבל על זה כסף כתמורה, אתה מבין, אתה משאיר לעצמך פרצה להסתבך. אז לא, החיים לא לעשות את זה. אבל זה, פה עושים את זה הכי... פה זה לא מעניין אותך מה הם עושים. אני שואל סתם סקרנות. עושים, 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 עושים. אני חברה כשבאה לפה, חברה שמנקה פה, וזה מחכות חוזר. עושים שקרנים, כן. יש המון המון תחמנים פה. בחברות אני קיים. גם העירייה עצמה. זה מה שאני עובד בה. עובד בה. אין להאמין. אין. תאמין רק לאלוהים לעצמך. כן, אבל זה נכון לגבי הכל. לא רק העירייה ולא כלום. אני אומר, אלו על שתיים. אלו על שתיים, אתה לא יודע למי באמת להאמין. בחוץ לארץ אתה משאיר משהו, כובע. אחרי שבועיים אתה בא, אתה מוצא אותו באותו מקום. זה לא שיגידו שזה תמים, זה נורמלי, אחי. בשבילי זה נורמלי, לגמרי. זה לא שלך, אל תיגע. אני כאילו שהייתי קבלן בניין, ואתה יודע, עבדתי עם אנשים, אין, אצלי זה היה א' ב', אין, אתה לא נוגע בכלום. אתה לא מעז לעבור גבול של מישהו, לעבור, וזה, ראית משהו, זה מצחן בעיניך. שום דבר. גם באנשים. אבל בארץ פה זה גיהנום וטוב ובור ביחד. ואנשים עושים מה שהם רוצים בלי לעשות חשבון, בלי להניד אף אף. זה הזוי לגמרי. כן. גם מקום, גם מיוחד. אתה יודע, אם הייתי קצת רמאי, פה בתל אביב הייתי עושה ים, מיליונים היה לי. כמה שעשיתי מיליון, הפסדתי אותם באינטיפה הזאת, בגלל היושר הפנימי שלי. כאילו, אתה תמים ונאיבי, לאחר כמו קראו. אני מילה שאני לא תחמן, אתה יודע, ממלא קומבינות באו לי כל הזמן, הייתי אומר, תעשה לי טוב. יש לי מספיק כאב ראש בחיים, תחליט. כך הייתי אומר לו, והם היו יודעים שאם אני אומר לר מפה, אתה תלך, אתה לא תעמוד, חכה. שאני אתן לך איזה פצצה. למה אתה רוצה לסבך לי את החיים? כן, אתה מבין? לר מפה. לא, אני חסת לי. לא, אני לא, אני מדבר איתך לפני 30 ומשהו שנה. אני הייתי, לא הייתי מתעסק בג'ולות. הייתי אומר, לא, לא, גמרתי לשחק בג'ולות. אז זה טובה, אתה רוצה מהם. אני מוצא בניינים מפורקים לגמרי. מחדש אותם מלמטה עד למעלה, הכל. פיתוחים, אומנות, פיתוח על קורקר, תמונות על קורקר, דוגמאות על קורקר, הכל, הכל, היה לי הכל. את האנשים, היה לי הכל. כל הציוד, כל הטרקטורים, כל הבופקאט, מה שרציתי היה לי. אתה יודע,
אתה מגיע לגיל מסוים, זהו, פקקט קוראים לזה. אלס פקקט, אלס שייסה. אתה מבין? כן, יאני... כן, נו, נו, ברור, מה, אתה... שש שנים, ופה מקשקשים לך כל החיים יידיש, אז אתה לא תדע, אתה... לא, אני לא יודע, אני מבין. לא, אני... טוב, שלושה חודשים עדיין להתדבר גרמנית. למה, אתה יודע... הכל פשוט, אם אתה סופג, אם אתה אוהב לספוג. הכל פשוט אם אתה אוהב לספוג, ואתה ממש מדקלם אחריהם 20,000 פעם אותו דבר. לא יכול, בשפה אני לא יכול לזה. אצלי זה שרידה... אבא שלי ידע 13 שפות. לא, לא, לא. יש אנשים כאלה. מעט. אני מקשקש 5-6 שפות, מקשקש. אבל אם אני אהיה שם, תוך כמה חודשים אני חופשי. כאילו לא מתבייש, כאילו גם הצרפתים, הייתי מסתלבט עליהם, לא יכול להסתלבט עליהם. אני כל הזמן הייתי חושב מהזין, אז כשאתה חושב מהזין, אתה לא יכול, לא יכול לקחת שום דבר ברצינות. כן, הוא, זה אומרים, השכל חושב, הוא גם משתין, אז יש לך שכל פה ויש לך שכל למעלה. שאלה איך אתה לוקח אותם, בתור תאומים או בתור נפרדים? בוא שנייה, נחזור ל... זה קשור גם, זה קשור מכיוון אחד למעלה. אוקיי, דבר ראשון, תיאום ציפיות. חשוב, הכי חשוב. כן. אחרי זה מה? מה? מה עוד חשוב? כמו מה? מה עוד חשוב, בתחום הזה? מה עוד חשוב? התחום הזה חשוב מאוד מאוד, כאילו, לעשות את העבודה, להתחיל אותה ולגמור אותה. אוקיי. כן, זה דבר הכי חשוב. בניקיון אתה חייב להתחיל ולדעת לסיים מהר. ניקיון זה מהר. כן. זה יעילות, יעילות, וחרוצות, חריצות, וכל הדברים האלו, זה חובה שזה יהיה בזה. זה אנשים לא ישנונים. אנשים ממש נמרצים, והם גם כן פדנטים בעצמם, כאילו באופי שלהם, במהות שלהם. למה כל פינה, כל דבר, בן אדם, תשמע, בן אדם שמשלם, רוצה את המיטב. עכשיו, אם אתה... VIP, אתה לוקח כמו VIP. אתה מבין? זה הכל במקביל. למה? יש לך בבתים הרבה דברים יקרים, שאלה מה יש להם שם. אתה מבין? הגרנדלים וכל מיני עציצים וכל מיני דברים. כן, רואים הכל. זה עוד פעם, זה הביטור מכסה הכל. אבל לא נוסטלגיות. אתה מבין? לא דברים שהם ממש... בשביל הבן אדם עצמו, אז צריך לארוז אותם. כאילו לקחת, גם בפרט יש אריזה של דברים שאתה לא רוצה שייפגעו. זאת אומרת, אתה צריך להיות מובטח ב-1000% בכל הקצוות. אם זה תמונות שקלויות על קירות, ואם זה בפינות שאתה יכול לעבור ולחס וחלילה להפיל, או כל מיני דברים כאלו שאתה... אין, זה... זאת אומרת, ואתה במשך הזמן, אתה הופך להיות יותר אמין ויותר אמין. זאת אומרת, אז השם שלך גודל. זה אותו דבר. כשאתה עושה דברים טוב, והפרסום הוא מאוד מאוד טוב, אתה מבין, הצוות שלך צריך להיות כאילו צוות. צוות מתוקתק אחד-אחד. אתה מבין? יש לך כל מיני שיטות, אבל אתה יודע, יש לך... זה חבל הלאה, לא? כאילו, זה כאילו פשוט, אבל תכל'ס זה לא פשוט בכלל. מה? אתה אומר את זה, זה כאילו נשמע מסודר ופשוט, אני משקף משהו, אני לא אומר. לא, מפוזר לא. לא מפוזר, הפוך, מסודר. כן. נשמע מסודר, זה נשמע גם כאילו קצת פשוט, מה שאתה אומר. כאילו, וואו, זה רק פשוט. זה פשוט מאוד. אבל זה מסובך. האנשים מספחים את זה. עוד פעם, אנשים, כשאין לך ידע, אתה מסבך דברים. כשאין לך מושג, אתה מסבך דברים. כשיש לך מושג, ובאמת, יש לך את ה... אתה נוגע בדבר, באמת בצורה נכונה, אתה לא תטעה. אבל אם לא תשאל, ולא תתעניין, ולא תדבר, ולא תראה מה עושים, אתה לא תדע. גם נקות חלון צריך לדעת. כל דבר, יש חלון שמשאיר לך פס שחור. אתה מבין? יש חלון שלא ישאיר לך פס שחור. הגומי יקר, הגומי זול. אתה מבין? אתה צריך לדעת גם באיזה כלים יכולים לעבוד, שלא תבזבז סתם זמן והכל יצא לא טוב אחר כך. זאת אומרת, אתה
אם אתה עושה משהו, תלמד אותו. בוא נקרא לזה כמו תורה. זה ממש כמו תורה, מסובך לא פחות מתורה. אתה יודע מה אתה עושה. כן, בדיוק. אז אתה יודע, אנשים יש כל מיני... הרבה חברות שהכרתי, ואני פוליש, ובאו לעשות לי, כאילו, כביכול, וזה. אז שהייתי קבלן, אז הייתי מתקן אותה. זה לא משנה שכמה שהם ידעו, הם לא ידעו כל כך ממש. אתה מבין? אני ממש גם סוגים של אבן, סוגים של אבן שסופג, פורצלן שסופג, יש חרסינה סופחת, יש מקומות שהן לא סופחות, מצפות סופחות. אתה מבין? כל מיני דברים כאלו, אם אתה לא לומד אותם, אתה אוכל חרה. אתה תלך, תשים על סופח קצת חומצה, הלך כל הריצוף, הלך. אין מה לעשות, הלך, צריך לפרק אותו, ואתה מבין כל מיני דברים. זה להסתבך. אוקיי. היו שאלים אותי איך אתה יודע. למה אני מגיל חרדה, בקושי הגעתי לשולחן, עבדתי בבניין. כשאתה עובד בבניין, במשך השנים אתה לומד מאנו בנו ארצה עד היום. וכל הזמן אתה לומד, אתה ממשיך ללמוד, אתה לא מפסיק פתאום ללמוד, אתה... זה ספינקלרים, אתה רואה וכמה נקודה של הספינקלר, המתזים, איפה, באיזה מרחק... לא, בנייה זה אינסופי, זה לקלוט את זה. לא, לא, יש גם טכנולוגיה מתקדמת. אז אתה לא יכול לעצור, אין לעצור, אין דבר כזה לעצור. היום הכל בטונים, תראה. הכל, אתה מסתכל, הכל גבס ובטון, זהו, בטון, בטון. למה? המדינה חושבת על מלחמה, זהו. זה מיליארד אחוז, המחשבה היא כזאת, שהנזק לא יהיה גדול. זה לא כמו עזה, הכל בלוקים, אתה מבין? בבלוקים חרה. אתה מבין, הם עושים הכל, אבל את המבנים שהם עושים, הם עושים, שמים, משקיעים את הכל בתור מנהרות. אתה מבין? אוקיי, תגיד. אני קופץ שנייה למקום אחר לגמרי, אני מסקרן אותי, אני גם אראה לך גם התכתבות שלי, אתה יודע, יש סיכוי שאני, יש סיכוי למערכת שאתה עובד בה כרגע שנייה? כרגע אתה גם עובד במשהו מסוים, כאילו עם אנשים מסוימים. כן, זה מערכת די משומנת ל... זה פרטים או... זה פרטי, פרטי, פרטי. חברה, זה נספחת לעיריית תל אביב. אוקיי. זה חברה... קוראים לזה חברות משנה, okay. חברות משנה של העירייה, שהן כפופות לעירייה, החוקים של העירייה, הכל של העירייה, והם עובדים בצורה פרטית עם ה... בוא נשאל את זה כך, okay. נגיד שאנחנו בינינו הבנו שבוואלה מעניין אותנו... על מה? נניח, אני אומר נניח, שנייה. אוקיי. Okay. יוצא נקודת הנחה של... אני ואתה אומרים וואלה, יש מצב שאני רוצה לצאת איתך לאיזה סיבוב שניים שתוכל לצלם. נגיד שאנחנו בינינו מסכימים עם זה, נגיד. שמה? זה מתאים לנו, זה מסקרן אותם, עזור אותם. אוקיי. נגיד שהגענו להבנה הזאת בינינו. כן. מי יכול, בחברה שאתה עובד בה, מי הבן אדם שצריך לפנות אליו? לתפעל. לא, לא, לא רוצה, אני לא רוצה להבין, אני רוצה להסתכל. לא, לא, אני לא רוצה ללמוד עכשיו, זה נראה לי סרט ארוך ללמוד, להבין מכונה כזאת. אפשר לשתול מצלמה בקבינה וכל היום ניסה איתה, 8 שעות. מתלווה אליך. נגיד, אבל אם, אתה יודע, בשביל שזה יהיה רסמי... אבל עוד פעם, יש דברים מעניינים יותר. בקיור יותר מעניינים. בשביל רק לגמור את המחשבה, אחי. בשביל שאני אוכל להשתמש בחומרים, אני מצלם צלם סבבה, יצאו דברים מדהימים, והיו, זה היה לנו יום מדהים, וזה. אבל בשביל שאני אוכל להשתמש בחומרים האלה, אני צריך איזה אישור. צריך אישור, אני לא כל כך. אי אפשר, הסכמה שלנו זה לא מספיק. ברור שלא. אז אני שואל, מי לדעתך הבן אדם שצריך לשאול, לפנות אליו, כתוב יפה. תגיד לו, הלאה, אני אדם, שלום, אני גיא, אני עושה את הדבר הזה, בזה, מעניין אותי זה, וזה. כן, בכיף תיגש, ואף אחד לא, אתה לא צריך לדאוג מכלום. אני חושב שהם ישמחו, גיא. יפה. כל מקום שתלך לשטיפה שמה של המחזור פסולת, וואלה, אני מאמין שיפרגנו לך, למה אנשים דרוישים, זה לא אנשים שאתה יודע... כן, זה לא אנשים שלא יודע, מצפונים, או לא יודע, מזרוחן, או מכפר שמריהו, אני לא יודע, או מכיסריה.
זה אנשים שהם מעניין אותם, כאילו. ההפך, זה, אתה מפרגן להם. אם אתה עושה את זה, אתה מפתח את השם שלהם, אתה עושה אותם כביכול מוכרים יותר, באיזה צורה הם מנקים, ואיך הם מנקים. ההפך, זה ישפר, זה, דברים כאלו רק משפרים, אחי, לא מורידים מערכם. יפה. אז זאת אומרת, מה שאתה עומד... אני שם את זה בחלון, אחרי זה אני אאסוף את הדברים, לא, אל תזרוק, תשים בחלון. לא, אני לא זורק, לא זורק. אני אאסוף. פתאום, אני לא זורק אף אחד. אם יש מרפסת, לא, אם יש מרפסת, אני לא זורק. אני לא אוהב שזורקים אצלי, אז אני לא זורק לא אף אחד. אוקיי. אבל זה כולה כוס עם פלסטיק, כוס זכוכית עם פלסטיק. ברור, אני נוחת פה אחרי, אני שלושה... תרי, אני גם. אני לא הרבה זמן. בקבוק, סתם בקבוק, קנקל עם טיפה מים. גם את הזה, אני גם ליאי שלי, אני רוצה למצוא מיכל כזה, לחתוך אותו. כן, צהוב, מהצבועים, מהצהובים. כן. יש לי מה לעשות, אני גם אבל... עסוק שנייה גם ב... לא לקפוץ מעלה פה, להשתדל גם להיות רגוע. לא לעשות יותר מדי בטעויות, מה שנקרא. לא, אז עוד פעם, כל מעשה עם מחשבה תחילה. זהו, זה לא בדיוק. כשאתה, אם אתה יודע לעצור וכאילו להגיד, למשל לפני הדלת, אני אומר מה שכחתי. תמיד אני אומר לפני הדלת, מה שכחתי? כן. חכה רגע. למה? אתה לא יכול לצאת ואחרי זה לחזור, זה מז'ננה אחת גדולה. אז כשאתה נוהג לשכוח, אז אתה עושה לך הרגלים, לא לשכוח. אז אני עוצר רגע. ספור. למשל, כשאני נוסע, אני עושה שיקול דעת אם לעבור עם הווספה, אני יכול לעבור או לא יכול לעבור. אתה פה, וזה יכול להיות גם חיים ומוות. אתה מבין? אז אני מאוד מאוד זהיר, כאילו, מבחינת אנשים אחרים, לא רק ממני. אתה מבין? אני יודע שאני... הם יכולים להפתיע מיידי, למה הם ארבע, הם לא עושים חשבון לאף אחד, הם אומרים בום, פתאום שמאלה, פתאום ימינה, לא רואים אותך בכלל. ברור, ברור. אני יש לי פלטינה ברגל מגיל 16 וחצי. וואו. אופנוע חצי כוח. אני הבנתי איזה מבינה. וואו, וואו. גם, בן אדם, אתה יודע, לא את הסוף. לא, עזוב, זה אין. כן, מה, אני משנה מה, זה מרסק לך את הרגל, פלטינה ברגל, לא משנה מה זה יהיה, אפילו גמל, זה נותן לך בעטה או סוס, גם כן אותו דבר, זה תאונה. אתה מבין, אם אתה לא ניזהר את המסוסים, אני קיבלתי נשיכה ובעטות, אבל אין מה לעשות, אתה מבין, אתה חי בזה, אז אתה מביא סוסים. אין מה לעשות, אתה צריך ללמוד אותם, כמו בני אדם, אותו דבר, בול. יש לך אדם פרוע. אתה יש לך סוסים? אתה בגלל מסוסים? כן, מאוד. בחיים לא, כאילו, זה אהבה שאתה, אם אתה נולד איתה, למשל, אני לא כל כך אוהב אותם, כאילו, בגלל שאני עסקתי בהם יותר מדי, הייתי עבד שלהם. אבא שלי היה מעביד אותי בפרך. אז אני כאילו לא, אתה יודע... כעס עליהם. כן, יש לי, לא, יש לי כעס על אבא שלי. כאילו, אין מה לכעוס היום, כאילו, אבל היה לי כעס אליו. למה הוא לא נתן לעשות מה שאני רוצה. כמו נקרא לזה משהו, ואני הייתי בהרבה יותר פעיל ממנו. הוא היה כבר מבוגר, אתה מבין? הוא לא היה לו את הכוח שיש לי. אז אני הייתי מביא סוסים ומאלף אותם ושיחים ו... הייתי מרביע, ואתה יודע, הייתי עושה שרשרת של כסף. הוא היה לוקח את הכסף, והיה לו שחק קלפים עם הכסף, אתה מבין? זאת אומרת, אני מזבזתי הרבה שנים שהוא, במקום לרומם אותי ולחזק אותי ולייצב אותי, הוא השאיר אותי כאילו, אני אגיד לך, לא פה ולא שמה ולא בשום מקום. אז אני התייצבתי לבד, בכוחות עצמי, לא... אתה יודע, הוא... נתן לי בינה, נתן לי חוכמה, נתן לי תעשייה, נתן לי את הרבה דברים. מבחינת העברה של חומר בעל פה, כאילו על גיאוגרפיה, על עמים, על מלחמות, על כל מיני היסטוריה וכל מיני דברים, הוא ממש השאיר אותי חבל על הזמן. כאילו הוא היה עם שכן של בן גוריון, בוא, זה בקטנה אני אתן לך. הוא ואימא שלי היו שכנים של בן גוריון ופולה. פה באים? כן, בישראל, פה, בשדה בוקר.
אני יכול לתת לך כאילו חרוזים קטנים, כאילו שהוא היה ממש ממש מקימי מדינת ישראל, אבל הוא לא נחשב בשום ספר ולא מזכירים אותו בשום מקום. הוא לא רצה. אוקיי. פשוט לא רצה. איש צנוע, לא עניין אותו כלום, לא תארים ולא כל מיני כוכבים ומדליות וכל מיני לעולל אותו, הוא לא... לא רוצה לשמוע על זה אפילו. בקיצור, אדם כזה. היה מאוד נמוך קומה. מורח, נראה לי זה מעלה גדולה. כן, מעלה גדולה, לא למשפחה, מעלה גדולה ל... אולי אלא לעם, לאנושות, ליהדות, אני לא יודע. תשמע, אנשים צנועים ו... באמת צנועים? זה דבר גבוה. אהבו אותו מאוד. בבית הוא היה עושה טרור. בחוץ, כולם אהבו אותו. והם לא מובן המילה. כאילו, גם פחדו ממנו למה הוא היה איש מאוד חזק, כאילו, הוא היה... כאילו, מה שהוא עבר בחיים, כאילו, הם ידעו מה הוא עבר בחיים. אז הם היו מפרגנים לו, גם כן שוטרים שהיו באים, לא יודע, במקרה, אמר שימון, אפשר להיכנס, כאילו, היו... אז כן, מה זה כבוד? אבא שלי מקפקז. אמא שלי ממצרים. אבל כשאתה אומר, איפה הוא גדלת בילדות? ברעננה. אבי היה איש חקלאי, כאילו, בכלל בקר, כבשים, היה לו כבשים, מידי כבשים. הוא היה מומחה בסוסים, כבשים, כלבים, הוא היה ויטרינר של איש הטבע. כל מה שהם היו אוכלים, רעל, טרק, טריק, טריק, טרק, החיה קמה, לא קרה לה כלום. הוא היה, לא יודע, הוא היה עושה דברים פרמיטיביים, אבל עובדה קיימת שזה כל הזמן עבד. שהרופא, שהסוס שלי אכל רעל, הרופא בא, הסוס מת, אתה מבין? אם אבא שלי היה, נראה לי, הוא היה מציל אותו, כן? אתה מבין, כאילו, זאת אומרת, אני גם ויטרינרים, אתה יודע, העולם שלנו הוא עולם עשוי. אתה יודע, כמו שאמרתי על הקורונה, ואני בעיקרים, יש אנשים שיגידו לך, לא לפני כמה שנים, אמר, עוד 10 שנים לפחות, יקרה משהו בעולם. וזה קרה אחרי 3 שנים. אתה מבין, אני כאילו מנבא דברים שלא נדע, כן? שלא נדע. אני מנבא דברים שהם כאילו... נראה לי, צרה גדולה הולכת לבוא על הראש לנו הרבה אנשים מברכים. כאילו... תשמע, זה היה בעבר, אתה מבין? היה בעבר, האיידס היה בעבר. כל מיני מחלות שפתאום שפעת יש כל שנה, הולכים כולם להתחסן, אני בחיים לא התחסנתי. אתה מבין? לא שאני אראה מתגאה בזה, אבל... אני לא צריך את זה. אני נוסע על אופנוע, אני אוהב קור, אני אוהב גשם, אני אוהב... סופות, לא מעניין את התחת שלי, אני כאילו, זה האהבה שלי לחיים, כאילו, רואה גשם יוצא החוצה, שאומרים, לאיפה אתה עולה גשם? אני אומר להם, אני עשוי מסוק, אני אעלם, כן, אני מסתלבט עליהם, אני מסתלבט עליהם. הם אומרים, מה פה? אמרתי, אני מעדיף להיות ביניכם, אילם חירש. כאילו, אתה מבין, סתם, כאילו, בצחוקים, אבל אתה יודע, זה... על מה וכמה אתה יכול לדבר? כאילו, בחיים שלנו. אולי אנו על הרבה, אם רוצים. כן, זה קטע, אתה רואה אותם קשקשים שעות, אני לא יודע על מה. את האמת אני אומר לך, לא יודע על מה. אנחנו, הנושא כרגע הוא ניקיון. יש פה משהו לפצח, יש פה משהו להבין. עכשיו, ניקיון זה קשור בדברים מזערים, אלקטרונים, לדברים, אתה יודע, שבולדוזר בא ומנקה את הכביש. כן. אתה מבין, או שהוא מפנה בוצה, או שאני לא יודע מה. אתה מבין, כל דבר זה ניקיון, הכל קשור בניקיון. הרבה קשור בניקיון. הים דברים קשורים בניקיון. עכשיו, פינוי מבניין פסולת. למה לא עושים צינור? למה לעשות מכלים, ותרד, ותפתר, ותסגור, ו... אתה מבין, אני... עושים את זה עם המפרקים הזה. לא, לא, פשוט באמצע הבניין עושים צינור, זהו. יש שם דלת בכל קומה, דלת קטנה, פשוט
במכסה מסוימת שזה ייכנס, כי פח השפעה בהתאם, כאילו שקית בהתאם. פותח. אתה מדבר על לפנים זבל מדירה. בדיוק, לפנות זבל במקום לקחת את זה במדרגות או במעלית או יש צינור השפעה. מרכז הבניין, כמו מעלית, מה מקביל למעלית? יש שם צינור של, של כל החנוכיות, כל המים, כל הספינגלרים, כל הכיבוי אש, הכל. אז יש עוד צינור, שזה חדר כאילו, חדר שירות נקרא. חדר שירות לבניין. על זה אתה משלם את ה, לא יודע, מס ועד בית. לא יודע, נקרא לזה כך. אז למשל בחוץ לארץ, כשאתה עובד, יש לך, אתה לוקח, מעיף למטה. יש לך מלא בניינים כאן, עשו את זה. אז למה לא כולם? לא, אני לא מבין את הישראלי. כמה אתה אוהב לעשות זבל, לפזר זבל, בשביל שתקנה אחרי זה מכוניות מטטים של נקות את הזבל שלך. אתה מבין? אני חושב על זה ככה. למה אם הוא לא יהיה לו זבל, אז איך הוא ינקה? איך הוא יקבל כסף על זה שהוא ניקה את הזבל? אתה מבין? אז זאת אומרת, הכל גלגל של קפיטליסט, אידיוט, שהוא כמו נרקומן מסריח, שהוא מזריק לעצמו, הוא אומר, מה, אני נרקומן, אף זה טוב, פעם ראשונה, אחרי שעתיים, אתה רואה אותו עוד פעם. אבל גם צריך לזכור שכל העניין הזה של זבל וניקיון היה גם לפני הקפיטליזם, לפני המהפכה, לפני, אתה יודע, דיברנו, כל המחלות הכי גרועות זה היה עקב אי ניקיון. כל המחלות הכי גרועות בכל ההיסטוריה שהייתה, בגלל אי ניקיון. האי ניקיון גרם למחלות האלו להתפשט בצורה כמו, לא יודע, כמו מהירות האור. זה הרג מיליונים. ומה? למדו? אל תצאו. שימו מסכות. שימו אומרת לך זין. לא שימו מסכות. זה הישראלים. אבל תראה אצל עמים אחרים, זה נראה יותר גרוע מפה בהרבה. זאת אומרת, פה כמה שהם חוליגנים ופרטיזנים וכל מה שאתה רוצה לקרוא להם, תראה באירופה, אלפים מתו, והם לא עצרו. הם לא היו מוכנים. אני יכול להגיד לך מאיפה שאני באתי, זה שיחסית אוקיי, כאילו... גרמנים... ואם אנשים מגזימים... אם אנשים מגזימים יש התקהלות וזה, אז מישהו מתקשר, ואז מגיעים, אתה יודע... ממש משטרה. לא שני פקחים צועקים. לא, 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 לא. מגיעים 200 שוטרים, ולמוס מגשים כל כך... לא, לא, תראה, מעלימים אותם בשני. קפלים את הסיפור, אתה עובד 10 דקות, הכל רגוע, אנחנו רואים עניין שם. נכון. למה הם, אצלם אין קונסים. הם באים בכוח תמיד, תמיד בהרבה הרבה כוח. מספרים. בהרבה כוח. אבל אז הם יכולים להיות יותר פחות עם כוח. נכון, הם פחות אגרסיביים בכלל, הם לא אגרסיביים בכלל, אבל אם זה מתפשט להיות אגרסיבי, חבל לך הזמן. הם רוב. כן, הם, לא, לא, הם, זה לא משנה אם יש הרבה מפגינים. זה לא להאמין, אבל אתה יודע, אתה לא יודע איזה תוקפנים הם, והם יודעים להרביץ. הגרמנים, השוטרים, יודעים להרביץ. אני ראיתי... לא מפגינים. אני הייתי בהפגנות רציניות שם. עכשיו, אני ידעתי להיעלם, אתה מבין? ואני גם הייתי מכוסה לגמרי, כל הפנים, שלא הראו אותי. גם אני טוריסט, אתה מבין? אז הם השתמשו בי, למה אני הייתי... חבל הזמן מה עשיתי להם שם, חבל הזמן. לימדתי אותם דברים שהם נגנבו עליהם. כאילו נגד הפגנות, הלא אבא שלי היה בצבא האנגלי, ואחרי הצבא האנגלי אמר להגנה. עכשיו, בשביל לפגוע באנשים, מה אתה עושה? בשביל לעצור מכוניות, מה אתה עושה? פנצ'רים אתה עושה להם, מכוניות נעצרות. כן. עכשיו, אם לא נעצרות, כשהן נעצרות, אתה מדליק אותן. אז בכלל אי אפשר לעבור. אתה מבין? זאת אומרת, אתה עושה פטנטים שזה טיק טק, זה הולך ביחד. גם אם הפנצ'ר נדלק האש. אתה מבין? גם אם הפנצ'ר, איך שזה דוקר אותו, זה כבר נדלק. וכשזה נדלק, יש אוויר. האוויר, אז הוא מפזר את הדלק. כשהוא מפזר את הדלק, אז הכל נדלק, בשניות. אז לימדתי אותם לעשות כל מיני דברים. כן, וזה דברים שאתה חייב ללמוד אותם, אם אתה לא, אם שמעת עליהם, אתה מבין? זה דברים שאתה... בקבוקים, למשל. בקבוק נשבר,
דלק מתפזר. תגיד, למה אנשים מתביישים בכל העניין הזה של ניקיון? מה נראה פה? מתביישים מניקיון? יש הרבה אנשים, לא אני ולא אתה כרגע. עוד פעם. אנשים. תמיד מוצאים אנשים שרוצים לנקות, רוצים לעבוד, רוצים להרוויח כסף. זה לא מעניין אותם ממה. יש כאלו שההפך אוהבים את זה. הם חושבים שזו עבודה קלה. עכשיו, אם אתה מוציא להם את ה... למשל, בעשייה, את הכלים המתאימים, זה פשוט טענו לעבוד. והם צריכים לדעת גם להשתמש בכל זה. למה, אני שואל שאלה מפגרת שנייה, אבל אני שואל אותך. אוקיי, לא, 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 זה... למה, אני שמנקה לרוני, נמצא מתחת לרוני, למה לא להפך? אני שואל שנייה שאלה מפגרת. מה, מבחינת... מבחינת היררכיה, מבחינת איך שהדברים נתפסים, מבחינת, נכון? אוקיי. יש פה עניין פשוט כזה, נכון? נו, עוד פעם, זה עניין של מצ'ואיזם, אתה מדבר איתי על אגו. אתה מבין? כן, אתה מדבר על אגו. זאת אומרת, בן אדם הוא מעליך לא בגלל שהוא רוצה להיות מעליך, בגלל שאתה אולי שמת אותו מעליך. כן. אתה מבין? הסכמת לזה שהוא יהיה מעליך. אין דבר כזה מעליך או מעליי. אין, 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 לא קיים. מסכים, לא קיים. קיים, האנרכיה זה כאילו, זה מבחינת המוסכמות החברתיות. אבל ביני לבינך, בתוך חברה, זה צריך להיות בן אדם דפוק, אתה מבין? אמא, שהיא מסתכלת על הבן שלה, היא אומרת לו, אני רוצה שתהיה בהייטק, אני רוצה שתהיה בטבר, תהיה רופא, תהיה זה. היא לא תגיד לו, אני רוצה שתהיה בעל חברת ניקיון, למרות שזה בעל חברת ניקיון, ואחר כך בעיניים, ואחר כך דבר בא. ואין עניין, היום אני יודע איזה מבין, סגור, אין עניין. עדיין, זו עובדה, אני מסתכל על העובדה הזאת, והיא מעניינת אותי. אני אומר, למה, למה בעצם? למה בעצם? יש פה איזה סימן שאלה כזאת, אם זה נכון, אין זה נכון, לא יודע, לא יודע, אני לא חושב. זה נקרא חלום, אתה מבין, אתה מדבר על חלום. זה לא שתגיד, תשמע, זה מקצוע חבל על הזמן. שאני כאילו אומר לך תיאורטית, כאילו אם אתה תתחבר אל כסף, אל זהב, אל ניקיון של יהלומים, ניקיון של כל מיני דברים, אין לזה סוף, אחי, אין לזה סוף. כן. פשוט אין לזה סוף. ויש לך על בסיס אוויר ומים, ויש לך על קיטור, ויש לך על כל מיני לחצים גדולים, וכל מיני סוגים של חומרים שאתה צריך לעשות את זה, לנקות עליהם, אם תלוי עם איזה מכשיר אתה עובד על זה. זה, תשמע, זה תורה בפני עצמה. זה לא על הבבלה, אתה הולך לנקות רחוב, וזה, זה האבן מדרכה. זה עולם שלם, זה עולם שלם. ממש, זה עולם, עולם אני קרא. וכמה שאני יותר ויותר מסתכל עליו וזה, אני רואה שם הרבה דברים מעניינים ויפים וראויים והכל, סבבה, עדיין. כן, להרבה חומרים כימיים, אתה מבין? ממש, המינונים צריכים להיות ממש מדויקים, של לעבוד על, לא יודע, מדרגות שהן פסיפס, או ש... או מוזייקה, או של גרנולית, או כל מיני דברים, אתה מבין, כל דבר זה, יש אבן טבעית, יש אבן סינתטית, יש ככה ויש ככה, ו... אתה מבין, זאת אומרת, הכל צריך להיות... שוב, וידוע. הכל, כן. זאת אומרת, בכל מה שקשור בניקיון של דברים, למשל, ברזלית משחירה, אלמיניום, סתם דוגמה, אתה מבין? כל מיני דברים שהם נוגדים את, את החומרים שאתה הולך לעבוד עליהם ומקבילים. יש בזה מדע גם. אתה מבין? כן, הרבה כימיה וכל מיני דברים של, תרכובות הדעה של אלמיניום. אתה לא יכול לשפשף אותו עם ברזלית, אלמיניום. אלו זה צבע בתנור. אתה עכשיו מוריד לו את הצבע, אתה מבין? אז הניקיון תלוי איזה חומר אתה שם שלא יפצע אותו ולא כלום ומסיר שומנים מיוחד שינקה אותו. אתה מבין? כל הדברים האלו והעטיפות וכל מיני... נשמור שהשומנים לא ימרחו מהמטבח לארונות, למה זה עושה קטם וכל מיני דברים. אתה מבין, זה צהל... אני עוד בשלבים הפשוטים של ה... אני בהיכרות שלי, אני עצמי...
דברים פשוטים יחסית. עכשיו זה עם סכין, אתה מחליק אותו, עכשיו פציעות כאלו עמוקות אי אפשר להחליק עם סכין, אבל פציעות של, אתה מוציא את השולחן, אפילו שהוא ממש מתונף ובא מהזבל, אני עושה לך אותו חבל על הזמן, אנשים היו מסתכלים, היו אומרים בגרמניה, וואה, so wonderful, וואה, זה השום. הם היו ממש כאילו מגמרים, כאילו, אתה יודע, הייתי צורק. מפסיטים אש. איך קוראים החברה שאתה עובד בה? מה? החברה שאתה עובד בה, איך קוראים? שם זה כל כמה ימים נרצח מישהו, יורים שם כל הזמן. אוקיי. אז... והאוטו הזה שאתה איתו, מה התפקיד שלו בדיוק? טיטוי. טיטוי? מטטה כזה? זה מטטה שזורק את הכל למרכז ומתחת לזה, בין המטטה, בין שתי המטטים יש שואב ענק וכל מה שמגיע לפני השואב הוא פשוט לוקח אותו קרטונים, בקבוקים, בקבוקי זכוכית, בקבוקים גדולים, קטנים, כל חול, עלים, ניירות, כל מיני צלופנים, כל מיני ניילונים, הכל הוא פשוט בולע אותו. עכשיו, נגיד, אם אני מדבר, נגיד שהתקדמתי ואני מדבר עם מישהו, לא משנה, עם חזי או עם מישהו אחר שם, הוא אומר לי, מה אתה רוצה לעשות? אני אגיד לו, תשמע, אני רוצה לצאת לסיבוב או שניים, עם אחד העובדים שלכם, ולצלם את זה, ולראות מה קורה, אין לי, אני לא יודע מה זה אומר. קודם כל צריך לראות, להבין בכלל מה זה. עוד פעם, יש... אבל את הגילוי הזה אני רוצה לצלם אותו. שילוב של התחום, הוא תחום ענק. ברור. יש לך בניינים, יש לך מדרגות, יש לך בלי מדרגות, יש לך עליות, יש לך כאילו כל מיני סללויים שעולים. אתה מבין, כל מיני דברים שהגישה גם כן, לתת את ההצעת מחיר על דברים כאלו, צריך להיות ממש ממש בן אדם מפולפל ורואה הכל. אתה מבין, למה אם אתה מפספס נותן הצעת מחיר, אתה אומר להם, לא ראית את זה, אין סללוי, איך אני ארים את הציוד, אני צריך להביא מנוף. אתה מבין, אוטומטית אתה מפסיד ים כסף. אתה מבין, אז כבר אין לך חשק להתחיל את העבודה בכלל, ואין לך חשק לראות את הפרצופים של האנשים, ואתה מחויב להם. אתה מבין? זאת אומרת, כבר אי נעימות. כל הדברים האלו, למשל שהייתי קבלן בניין, הייתי לא ממהר, הייתי אומר להם עוד חודש, אני אתן לך את ההצעה. אמרו, מה חודש? הוא בא ונתן לנו ביום אחד, אמר, בסדר, תיקחו אותו. ככה הייתי אומר לו. לא, אז אנשים התחילו ממש חשבים להכיר אותי, למה? שאם אני הייתי עושה עבודה, הייתי מוציא את הפרפקט. אתה מבין? למה? לא הייתי מפסיד כסף אף פעם. מה אתה ממהר, חביבי, מה אתה ממהר? 9 חודשים עד שנולדת, אני אומר לו. אם אני אומר לך חודש זה הרבה, אם אתה אומר שזה הרבה, תיקח רק מי שאתה רוצה, אתה ממהר. מי שחשב טוב, אז זה טוב. אתם בדיוק. אבל האינתיפאדות דפקו לי את החיים. היית עובד עם... הייתי עובד עם ערבים. בבניין אתה עובד רק עם ערבים. עם יהודים אתה לא יכול לעמוד. אם אתה עובד עם יהודים, הם גונבים אותך. כן, ממש ככה, במילים האלו שאני אומר לך. זה כלל. היום הערבים גונבים אותך. למה יהודים לימדו אותם? אין, אני אומר לך, מאז, מי היה גונב? היהודים היו גונבים, מוכרים לערבים, ערבים היו מוכרים את זה. אתה מבין, ליהודים לא היה למי למכור, בין יהודי ליהודי זה היה מפחד. הוא היה צריך למכור למישהו שהוא לא מהעניין, לא מאיתנו. אז הם היו מוכרים, כן, היו גונבים, כל מה שגונבים היו מעבירים לעזה ומעבירים לשטחים. עזוב, כל הישראלים היו מתחמנים, כל העשירים המיליונרים היום שבונים בניינים, ממה הם התעשרו ככה? איך הם בונים דמיינים? הם גנבו. גנבו מסולל בונה, מהצבא, גנבו על ימין ועל שמאל גנבו. כן, עושר זה... כן, זה כאילו אם היה לי משפחה גדולה, גם אני יכלתי לגנוב, אבל לא היה לי משפחה גדולה. למה הייתי רואה מה הם עושים? כמה ציוד? אחרי 73, אתה יודע כמה ציוד דפקו? וואי, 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 אתה פשוט לא מעל, לא, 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 אין. זה הזוי לגמרי, זה מדינה של גנבים חופשי.
אחי, נראה לי זה סשן ראשון דויק לנו. מה? אחלה.